מה, איפה שמת את זה? תראה לי. תראה לי. מה אתה מבקש איפה? מטוט פרי? שם את זה בשקית מהטוט פרי. מה אתה מבקש, גבר? זה סוד. זה סוד? זה סוד, אסור לא, לגלות. היא צריכה לשמוע אבל. הוא מבקש, אמא, זה סוד, הוא ביקש משהו בסוד, מותר לו. למה אתה מחטט באף? אני מבקש מתחת למיטה. טוב. אוקיי. ביקשתי. יופי, גבר. אתה שמח שנפלה לך השם? אמא, מה? יום אחד. נכון, הוא חיכה ושאל כמה זמן ייקח מאז שהשן מתנדנדת עד שהיא תיפול. ואמרנו לו שזה יכול לקחת כמה ימים, ובסוף כמה זמן זה לקח? יום אחד. נכון, אתה לילה שמח? טוב, גבר. אמא, מה, ממי? אם ישנים ככה, אז היא באה. איך שאתה ישן היא תבוא. והיא תשים לך הפתעה. אפילו אם ככה, מהמם. היא בלתי נראית. היא בלתי נראית. אפילו הצעצוע בלתי נראה. לא, צמצוע נראה. תחייך עוד פעם שנראה את השן שלך? חייך. חייך ככה. הנה השן, נפלה לו שן מתוקי. טוב. בגיל 5 בגיל 5 וחודש וחצי. כן, היום 31 ועוד 3, זה 34, והיום ה-13. היום 47, ה-13. 5 ו-47 יום. היום ה-13 לנובמבר. טוב, זה הקלטתי כבר ארוך מדי. 2011. טוב, עושה שלום לסבא וסבתא. ביי ביי.